ההלכה היא שאין בישול אחר בישול. ולכן, גם כאשר מסירים את הסיר של צ'ולט מהאש על גבי הבלך ואוחזים אותו עדיין בידיו, יכולים להחזיר אותו על גבי הבלך ולא חוששים שזה קודם היה בידיים לא על האש, לא התבשל, ואני מחזיר אותו לאש שהתבשל, כיוון שאין בישול אחר הבישול. בכל מקום יש מחלוקת אם זה דווקא בדבר חם עדיין או שאפילו יתקרר. וההכרעה היא שאם זה יתקרר כל כך שזה כבר לא נעים לאכול בחמימות, אז יש בישול אחר בישול, אם הדבר הוא לח. ואם הדבר יבש, אז בין כה אין בישול אחר בישול. שלכאורה לפי זה היה מותר לתת פת חלה לתוך צלחת או תחת של מרק בשבת, כיוון שאין בישול אחר בישול בדבר יבש. אמנם יש דעה שאף על פי שאין בישול אחר בישול, בכל מקום יש בישול אחרי אפייה וצלייה. ולכן אסור להכניס את הפת בתוך הצלחת כל זמן שהיא חמה שהיה צולדת בו. שתי הדעות וההכרעה מובאים בשולחן ערוך אלתר רבי בסימן שין יוד חס, סעיף יוד בייס. יש מי שאומר שאף על פי שאין בישול אחר בישול בדבר יבש, מכל מקום יש בישול אחר אפייה או צלייה, שהאפוי או הצלוי, אם נתנו אפילו בעודו רותח בתוך כלי ראשון שהיה צולדת בו, חייב. כיוון שאנחנו מחמירים אפילו על כלי שני, לכן צריך להיזהר שלא ניתן פת אפויה אפילו בקערה שהיא כלי שני כל זמן שהיה צולדת. אנחנו רואים פה חילוק בין ההתחלה לסוף. בהתחלה הוא אומר שאלה שאומרים שיש בישול אחר אפייה או צלייה, בין אפייה ובין צלייה, זאת אומרת שאסור לשים בתוך מרק רותח לא פת ולא בשר צלוי. הוא מסיים, לכן צריך להיזהר שלא ליתן פת אפויה אפילו בקערה שהיא כלי שני כל זמן שהיה צולדת בו. והוא לא מזכיר צלייה. היה אפשר לומר שהוא מזכיר צריך להיזהר לתת פת אפויה, כיוון שזה יותר רגיל להכניס חלה למרק מאשר בשר צלוי למרק. אבל אחר כך הוא ממשיך באותו סעיף ואומר, ויש מי שמסתפק וחושש מחיוב חטאת גם בכלי שני שהיה צולדת בו, מפני שיש דברים רכים שמתבלים גם, מתבשלים גם בכלי שני ואין לנו בקיאים בהם. ועל זה הוא אומר שלכן יש חשש להכניס בתוך הצלחת אפילו לחם שנקרא רך ומתבשל גם בכלי שני שהיה צולדת בו, והוא מוסיף ואפילו בבשר צלוי יש להחמיר, כיוון שיש בישול אחר צלייה לפי הדעה הזאת. ואחר כך הוא מסיים, ונהגו להיזהר לכתחילה כסברה הראשונה שלא ניתן פת אפילו.
אפילו בכלי שני כזו מה שהיה רוצה להגיד פה. שהוא מתחיל בין עם אפייה ובין עם צליה, שבשניהם נאסר אפילו בכלי שני, אפילו להכניס אותם בתוך הצלחת החמה, הוא מסיים שנהגו להיזהר שלא ליתן פת. הוא שוב לא מזכיר במנהג הזה, במנהג שלנו, הוא לא מזכיר את הצליה. האם זאת אומרת שהמנהג הוא להיזהר דווקא בפת? אבל אין מנהג לחשוש לדיעה זו בנגע לצלי. הם אוסרים גם להכניס בשר צלוי לתוך המרק, אבל בזה אנחנו לא חוששים להם. או נאמר שהוא רק מזכיר את המנהג בדבר המצוי. להכניס בשר צלוי בתוך המרק החם לא כל כך מצוי, אז הוא לא מזכיר את זה, אבל גם בזה המנהג הוא להחמיר. כשאנחנו רוצים לברר את זה, נראה מה שאלתרבה ממשיך בסעיף הבא. ולפי, בסעיף י' ג' הוא כותב, ולפי סברה הראשונה שיש בישול אחר אפייה וצליה, יש גם כן אפייה וצליה אחר בישול. דהיינו שכל דבר המבושל אסור לתנו בלא רוטב סמוך לאש, במקום שיכול להתחמם שם עד שתהיה יד צולדת בו. לשים על האש בין כה אסור, חזרה אסורה על גבי האש בשבת, מהחשש של שמה יחטא, שמו יתקן את האש, יגדיל את האש, יקטין את האש, כפי הצורך. אבל כשהוא שם את זה ליד האש, באופן שאש אין לחשוש לשם היחטא, אבל יש, לפי הדעה הראשונה, איסור של צליה אחרי בישול. ולכן לפי דעה אסור לשים תבשיל יבש ליד האש, סמוך לאש. מסתכלים שם איך המנהג, הוא אומר שזה תלוי בשתי הדיות, כמו שקודם הוא אמר שיש שתי דיות בבישול אחר אפייה וצליה, כך גם פה יש שתי דיות בצליה או אפייה אחרי בישול. אבל איך קרה כאן המנהג? הוא לא מזכיר. למה בסעיף הקודם הוא אומר את המנהג, ובסעיף הזה הוא רק אומר שלפי סברה הראשונה, אז גם זה אסור. אז יש בזה מחלוקת, יש כזו דעה שאוסרת. אבל הוא לא כותב שצריך להחמיר, הוא לא כותב שצריך להיזהר, הוא לא כותב שהמנהג הוא להיזהר. לכאורה, מה החילוק? כיוון שהדעה הזאת אוסרת בהכל, אז למה נחלק ביניהם? אז אנחנו רואים שהשולחן ערוך ורבו מחלקים ביניהם, והמנחזקאל מסביר את זה. אז אולי אלתרבה קיבל את דעתם, ולכן כאן הוא לא אומר שנהגו להחמיר. מה אנחנו רואים בשולחן ערוך? אז בשולחן ערוך בסעיף ה' הוא מביא את שתי הדעות. יש מי שאומר לדבר שנאפה או נצלה, אם ישלו אחר כך במשקה, יש בו משום בישול, ואסור ליתן פת אפילו בכלי שני שהיה צולדת בו. ויש מתירים, יש בזה מחלוקת. ער המנהג, כותב על זה הרמ"ו, ונהגו להיזהר לכתחילה שלא ליתן פת אפילו בכלי שני כל זמן שהיה צולדת בו. שוב רואים שהוא הביא שתי הדעות, והרמ"ו כותב שנהגו להיזהר בנגיע לפת.
אחר כך, בסעיף תזבוב, כותב המחבר בשלחון ארוך, דבר שנתבשל כל צורכו והוא יבש שאין בו מרק, אז אין בישול אחר בישול, ולכן מותר להניחו כנגד המדורה אפילו במקום שהיה צולדת בו. הרי מדובר פה דבר שנתבשל כל צורכו. איך מותר לשים את זה כנגד המדורה? הרי לפי הדעה הראשונה יש צליה אחרי בישול. למה פה יהיה מותר? אז נראה מה שהמנחס קיין כותב על זה. לדעת הרעום בספר ירים, שהוא הדעה האוסרת, שייך צליה ואפייה אחר בישול, ואסור מן התורה לתת בשר מבושל סמוך לאש במקום שהיה צולדת בו, ואף שאין בו מרק וביבש אין בישול אחר בישול, אבל שם הוא נצלה ויש צליה ואפייה אחרי בישול. והנה אני רואה דלס דחוש להום מלס הכלל, לא חוששים לדעה הזאת בנוגע לשים את המבושל ליד סמוך לאש. גם הטור לא הביא זה הדין בשם ארון שיש צליה אחרי בישול, הוא מביא את זה רק שיש בישול אחרי אפייה. והבית יוסף התירו בבירור, שכך הוא כתב בסימן שין יודחס בבית יוסף, וכך פסק בשולחון אורך סיפת הזרוף. לכן מסכם למנחס קיין, כיוון שהטור ורוב הפוסקים לא אסרו ליתן מבושל אצל האש, והבית יוסף התירו בבירור, אין להחמיר בזה, אף על פי שיש מנהג לחשוש לדיעה הראשונה, רק המנהג הוא רק בעניין נתינת פת לכלי ראשון ראוי לזהר. אז אולי גם אלתר רבי קיבל את דעתו, ולכן בסעיף י"ג בנוגע לצליה אחרי אפייה הוא לא מבין שנהגו כדיעה האוסרת. את הדעה האוסרת הוא הביא רק לעניין אחד ויחיד, שלא לתת פת לתוך מרק פותח. אבל בנוגע לתת דבר מבושל סמוך לאש, בזה הוא לא מביא דעה אחרה. האמת שהוא שבזמננו כל האפשרות לשים ליד האש זה לא כל כך רגיל, כי בגז שאנחנו מבשלים עליו, עליו הוא מתבשל, אבל לצידו אין כל כך אש שיחמם את התבשיל שהיא הצולדת בו. אפילו אם נותנים את זה ליד התנור שיש בו אש, מבחוץ לתנור לא יתבשל כל כך. אבל אנחנו מדברים בעצם ההלכה. בזמן שיש תנור ממש והדלת שלו פתוחה ושמים ליד הדלת והחום בא מהאש שבתוכו, אם זה דבר מבושל, אם יש פה צליה אחר בשביל או לא, וככה גם כנגע לאידר גיסא, אם מותר לתת צלי בשר צלוי לתוך מרק פותח, שבשני אלה לא כתב אלתר רבי שצריך להחמיר, שנהגו להחמיר, וגם בשולחן ערוך לא כתוב בשני אלה שצריך להחמיר. הוכחה ברורה מאלתר רבי אין פה, כי הוא לא הביא את הדעה, הוא לא הביא את המנהג ונגיע לשני הפרטים האחרים, כיוון שזה לא כל כך נפוץ. לכן הוא כותב זאת רק בנגיע לתת פת בתוך המרק, פתח.
אבל הוא סומך על זה שכיוון שסומכים המנהג לסמוך על דעה האוסרת, אז ככה גם כן בכל הפרטים. אף על פי שלכאורה נראה מהלשון שהוא אוסר במנהג רק לתת פת לתוך המרק ולא בשני הדברים האחרים. כיוון שאין לנו פה דבר ברור אם הוא מקבל את ההכרעה של מלחסקיהם או לא, כפי שנפסק בשלחונו ורמו, אז נסתכל מה שאלתרבב מסביר בהלכות אחרות, ומשם ננסה להבין אם אלתרבב סבור שהמנהג הוא לאסור גם בשר צלוי בתוך המרק או רק פת בתוך המרק. אם המנהג הוא גם לאסור לשים תבשיל ליד האש, סמוך לאש, או שבזה הוא מקל ולא חוששים בזה דעה אוסרת. נתחיל עם מה שאלתרבב ממשיך בסעיף חוף ד' בסימן שי"ח. אז הוא כותב, כל דבר שאין בו משום בישול מותר אפילו להבטיחו כנגד המדורה. איך? כגון תבשיל לך שנתבשל כל צורכו ועודנו חם שהיה צולדת בו, או אפילו אין היה צולדת בו אלא שלא נצטנן לגמרי לפי המנהג שנתבהר שנהגו להקל בזה. מותר. למה? אף על פי שיש צלי, יש אומרים אוסרים צלי אחרי אפייה. ופה מדובר שהוא שם את זה כנגד המדורה, סמוך לאש, וזה מדובר בתפשיל, אבל מדובר בתפשיל שיש בו רוטב. וכששמים תפשיל בסיר שיש בו רוטב ליד המדורה, זה לא נצלה, זה מתבשל, כיוון שיש בתוך הסיר רוטב. אז לכן אומרים פה שאין בישול אחר בישול. אבל אם התפשיל הוא יבש, אז הוא אומר שאפילו אם נצטנן לגמרי אלא שהוא דבר אפוי או צלוי ואין אפייה אחר צלייה ואין אפייה וצלייה אחר אפייה וצלייה, אפילו אם נצטנן לגמרי מותר. אם הוא יבש לגמרי מותר לשים את זה סמוך לאש רק אם הוא אפוי או צלוי. מה שאין כן בשעה שנתבשל והוצאתי אותו מהמרק וכעת הוא יבש לגמרי, אסור לשים אותו סמוך לאש. למה? כי יש צלי אחר אפייה כמו הדעה הראשונה. אז לכאורה יש לנו פה הכרעה שהוא סובר שכפי שנוהגים לא לשים פת בתוך המרק, כך גם כן יש צלייה אחר הבישול אפילו אם הוא דבר יבש. אם אנחנו נאמר, כפי שאמרנו קודם, המשמעות בסעיף י"ב וי"ג, כפי ההכרעה של מלחסקיהם, שכל המנהג הוא להחמיר רק בהכנסת פת לתוך המרק, שיש בישול אחר אפייה, אבל אין מנהג של איסור לשים תבשיל יבש סמוך לאש, אז נצטרך לומר שפה אין הכרעה של המנהג שלנו, אבל סוף כל סוף יש שתי דעות. אז הוא אומר כאן בסעיף חוף ד' שיש אופן כזה שלכל הדעות מותר, לא צריך להיכנס למחלוקת. הוא לא אומר שצריך להיזהר בדבר יבש כי המנהג שלנו לחמיר כדעה אוסרת צלייה אחרי מישהו בדבר יבש. הוא רק אומר שאופן כזה מותר לכל הדעות, כי אין בישול אחרי בישול
ואין אפייה והצליח אחרי אפייה והצליח. אז אין פה הוכחה ברורה, כיוון שהוא לא כותב שאסור, הוא אומר רק שבאופן כזה מותר לגמרי לכל הדעות. אז עדיין אין לנו הכרעה ברורה בדעה של הרבי אם יש מנהג להחמיר בפרטים אחרים חוץ מהפרט הזה שהוא כותב שיש מנהג לא להניח חלה בתוך מרק רותח. נעבור כעת לסעיף חוזאי. שם הוא כותב שהיה אז כזה מאכל שהיו לוקחים פת, מכניסים בו כמו סנדוויץ' משהו שהוא שומן, ואחר כך כשרוצים לחמם את זה בשבת לאכול אותו, שמים את זה ליד האש. הוא כותב שאין בזה חשש, לא בפת ולא בשומן. למה? כי הפת הרי זה אפוי ואין אפייה אחרי אפייה, אז אם הוא שם את זה ליד האש באופן שאין בזה חשש של שמא יחטא, אז מותר לחמם את זה, כי אין אפייה אחרי אפייה. מה עם השמן? השמן הוא הרי מבושל, הוא לא אפוי, אז הוא אומר גם בזה אין חשש. למה? כי שומן ששמים ליד האש הוא לא נצלה, הוא מתבשל, כיוון שהוא כשהוא מתחמם הוא נהיה דבר לח, רוטף, רוטף, זה בישול, זה לא צליע. נראה שהרב אומר את זה בסעיף חוזאי, מותר להחם פת זו הממולה בשומן אפילו במקום שהיה צולדת בו, שהרי אין פה משום בישול, לא בפת מפני שאין אפייה אחר אפייה, ולא בשומן הקרוש שנימוח מפני שאין בישול אחר בישול בדבר יבש. רואים שוב שהוא מדייק שאין פה איסור כיוון שזה אפייה אחר אפייה או בישול אחר בישול. אבל אם זה יהיה אפייה אחר בישול, צליה אחרי בישול, שהוא רוצה לשים בשר שיתבשל והוא יבש ליד סמוך לאש, אז יהיה אסור. אבל שוב אין פה הכרעה ברורה, הוא כותב רק שבאופן כזה שהוא שם את הלחם עם המילוי של של שומן בתוכו לסמוך לאש, אין בזה בישול אחר בישול ואין בזה צליעה אחרי הצליעה, וזה מותר לכל הדעות. באופנים אחרים יש לנו מחלקת, למה צריך פה להיכנס למחלקת? אז הוא אומר פה יש אופן שזה מותר לכל הדעות, אבל הוא לא כותב שיש מנהג הכרעה לחשוש לדעה הזאת, כיוון שהמנהג לחשוש לדעה הזאת שאוסרת בישול אחרי צליעה והצליעה אחרי בישול, אנחנו חוששים בזה רק בנוגע, המנהג שלנו לחשוש בזה רק בנוגע להכנסת פת בתוך מרק רותח. אבל סוף כל סוף יש פה אולי קצת משמעות שכן חוששים, אז אולי בזה אין הכרעה וחוששים מקומו בכל מחלקת, אבל אין פה מנהג לחשוש לדעה הזאת שהיא דעה יחידה, כפי שבשולחן אורך של המחבר, הוא לא, הוא כותב את זה רק בנוגע לבישול אחרי אפייה, והוא לא כותב, והרמ"א לא כותב שיש הכרעה על הפרט השני. עדיין אין לנו הכרעה ברורה. נעבור למקום נוסף בעל תרי בשולחן אורך, וזה חזרה בסימן ריש נון ג', שם הוא כותב בסעיף חוף, אם הוא רוצה לסמוך אצל התנור שלנו אף אם גוף התבשיל נוגע בדופן התנור והוא מתחמם, התנורים אז היו כמו התנורים מצות של היום שזה
אבן, ובפנים היה בוער אש חמה, אז היית שם שישען על הדופן מבחוץ, זה היה יכול להתבשל עד כדי שהיה צדד הזבן. אבל מותר. אפילו הוא תבשיל ישן ונצטנן לגמרי. אלא שהוא בעניין שאין בו משום בישול, כגון שהוא יבש, הרי זה מותר לסמוך. מותר לסמוך בשר שהתבשל, והוא יבש לגמרי, לסמוך על הקיר של התנור, עד שהוא יתחבם להיות יד צולד הזבן. ולא חוששים לומר שיש צלי אחר בישול. שהיה הוא מדבר בדבר יבש, שהוא שם על הדופן של התנור, שהוא נצלה שם, הוא מתחמם יד צולד הזבן, אז יש צלי אחר בישול לפי הדעה ההיא. רואים לכאורה שאל תרב אומר בפירוש שלא חוששים בזה לדעה שיש צליה אחרי בישול. אמנם יש מפרשים שדנים בזה בסתירה של אלתר רבי, שלכאורה כאן הוא מתיר ושם לכאורה הוא עושה, ומסבירים שיש כל האיסור של הדעה הזאת שאומרת שיש צליה אחרי אפייה, זה רק כשאני שם סמוך לאש, לדלת הפתוחה של התנור. שאין הפסק בין האש לבין הבשר שמתחמם. הבשר הוא לא על האש, כי אז אסור משום שמייחתי. הוא סמוך לאש. אבל זה סמוך לאש בלי הפסק. מה אז יש... זה נקרא צלי, ויש צלי אחר בישול. אבל אם אני שם את זה על הדופן של התנור, ויש הפסק של הדופן בין האש לבין הבשר, זה לא נקרא צלי ולא נקרא בישול, וזה מותר בין בדבר צלוי ובין בדבר מבושל. זה לא נקרא צלי. צלי פירושו, סמוך לאש בלי הפסק. לכן בזה, אל תראה במר של פותר לכל הדיות. כיוון שזה מבושל ויבש, אין פה בישול אחר בישול, ואני שם על הדופן, אז אין פה חשש של בישול אחר בישול, ואין פה חשש של צליה אחרי בישול, כי זה לא נקרא צליה. אז אינו חנמי, השאלה שנשארת לנו רק זה בשאר הפרטים. כשאני סמך דבר מבושל יבש סמוך לאש בלי הפסק, או בנוגע להכניס בשר צלוי לתוך מרק רותח. שבזה עדיין אין לנו הכרעה ברורה באלתר רבי אם נוהגים בזה כדעה האוסרת בשביל אחרי צליה. וצליה אחרי בישול. אחר כך ממשיך אל תרבי בסעיף חוף ווב בסימרי שנון ג' התנורים של אז הם היו בתוך החדר, הם היו עשויים בעיקר בשביל לחמם את הבית בחורף, והיה על זה גג, שעל הגג שמו כזה חומר שמעביר חום, וכשהיו רוצים לבשל משהו, היו מכניסים לתוך התנור. היו רוצים לחמם משהו, היו שמים על הגג של התנור. השאלה היא אם מותר לשים בשבת, אם חוששים בזה, לשם היחתה או לא. הוא דן בזה. והוא אומר בתנור שלנו שיש לה מעזיבה, זה החומר מעביר חום של גג התנור. ואפילו האש בתוכו מותר ליתן על גביו בשבת, כיוון שמעזיבה מפסקת בין האש להגדירה שהתפשיל בתוכה, ולא חוששים לשם היחדה.
הרוב לא חוששים לשם היחד, כיוון שיש הפסק, הפסק של מעזיבה, אבל מה עם האיסור של צלייה אחרי בישול? הרי אומר להגדירה שהתבשיל בתוכה. אז גם כאן אין לנו חשש לפי מה שהסברנו קודם. כיוון שיש פה הפסק בין האש לתבשיל, אז זה לא נקרא צלייה. זה נקרא חימום. וחימום מותר, חימום כזה מותר בין לתבשיל ובין לצלום. שוב, אין לנו פה הכרעה ברורה בדעה של אלתר רבי בנוגע לצלי ממש סמוך לאש לתבשיל יבש. שוב, הוא מזכיר את ההלכה בסוף סימן ראש נונטס, יש שם הלכות שהייה והתמנה בקצרה. מה הוא כותב שם? מותר לסמוך אצל התנור תבשיל שאין בו רוטב שהוא יבש לגמרי אפילו קר. למה? כי בדבר שאין בו רוטב, הוא יבש לגמרי, אז אין בישול אחר בישול. אבל שוב נשאל את השאלה, למה לא חוששים פה לצלייה אחרי בישול? והביאור בזה פשוט, כפי שאמרנו קודם, שאומרים מפרשי אלתר רבי, הספרים שדנים בשולחן ערוך של אלתר רבי, שפה מדובר לסמוך אצל התנור. זאת אומרת שיש הפסק של דופן התנור בין האש לבין התבשיל. ובזה זה לא נקרא צלייה, אז אין פה חשש של צלייה אחרי בישול. עדיין אין לנו דבר ברור בהכרעה של אלתר רבי אם המנהג שלא לשים פת במרק רותח הוא גם בנוגע לשאר הפרטים, כמו הכנסת בשר צלוי לתוך המרק הרותח, או חימום התבשיל היבש סמוך לאש. שבזה אמרנו שהמתעסקי מביא משלחונו ומרמו, שבזה אנחנו לא חוששים לדעה שעושה. זה כל הדוגמאות שהראינו מהשולחנו. נעבור כעת לפסקי הסידור, שזאת היא ההכרעה האחרונה של אלתר רבי, מדור בסרה של ההכרעות שלו, ושם יש הלכס הרבצל לשנתה, ושם הוא כותב שוב בנושא הזה. הוא אומר שיש מחלוקת דבר יבש, שיש בתוכו לחות. כששמים ליד האש, מתחמם הלחות שבתוכו ויוצא ומתחמם. האם זה נקרא דבר יבש, שאין פה בישול אחר בישול, או שכיוון שיוצא מתוכו בעת המחימום, הלחות שבתוכו יוצא לחוץ, ושם הוא מתחמם, אז יש בישול אחר בישול בלח. הוא מסביר שהמסקנה שלו היא שיש, שכיוון שיוצא לחות זה נקרא לח, ובדבר לח יש בישול אחר בישול אם הוא יצטנן. וכך הוא כותב, אף על פי שאין בישול אחר בישול בדבר יבש מכל מקום, אם חוזר ונמחה ממנו קצת, יש בו משול בישול אחר בישול בלחות לחלוכית המחוי, אם היה צודן בו. ולכן צריך להיזהר במאוד שלא לאחם בשר או עופות צלויים או מבושלים, אם מתחמם המוהל הלחות הנמחה מהם שיוצא מהם עד שהיה צודן בו, מבשום מצור סקילה וכרת חדש שלום, שיש בזה חשש איסור סקילה כשה לחות יוצאת לחוץ ומתחממת בשבת.
ולכן אם יש בזה לחות שיוצא לחוץ ומתחמם, אסור. ואם אין לחות שיוצא לחוץ ומתחמם, אז מותר. מה מותר? אז הוא מסביר. להחם בשר או עופות צלויים או מבושלים. באיזה אופן מדבר פה שמותר להחם בין בשר או עופות, בין צלויים, בין מבושלים? לכאורה לצדדים צריך להיות. פה לא מדובר שזה בתוך, הוא מחמם את זה בתוך סיר של מרק. פה מדובר שהוא מחמם את זה יבש. ועד שהלחות יוצאת. ואם הלחות לא יוצאת, מותר. אז באיזה אופן הוא מחמם את המבושל היבש שמותר ואת הצלי היבש שמותר? לכן בשר או עופות צלויים או מבושלים. והוא כותב באופן סתמי שמותר לכם בין בצלי, שבזה אמרנו שאפשר לשים או לחוץ של התנור או סמוך לאש. אז לכאורה בשניהם הוא מדבר באופן באותו אופן. גם במושלים מותר לשים באותו אופן. הוא אומר בשר או עופות צלויים ומבושלים, לחם אותם ביבש, בין מחוץ לתנור ובין סמוך לאש. אלא נצטרך לומר שבשניהם הוא מדבר פה דווקא מחוץ לתנור ולא סמוך לאש, אבל הוא אומר באופן סתמי. לכאורה נראה פה שהוא לא חשש כלל לזה שהוא מחמם את הבן הצלוי ובן המוישר באותו אופן ליד התנור או ליד סמוך לתנור או סמוך לאש. הוכחה ברורה אין פה שוב, כיוון שיכול להיות שהוא מדבר דווקא באופן כזה של מחוץ לתנור, שזה מותר בשניהם, אבל הוא לא כותב את זה, הוא כותב את זה באופן סתמי. דבר ברור, אין לנו על ההכרעה של אלתר רבי. הסוף כל סוף מה שנוגע לנו, אם מישהו כן רוצה להכניס בשר צלוי לתוך מרק רותח, אין לנו דבר ברור אם גם בזה סובר אלתר רבי שהמנהג הוא לאסור, כמו בפת, כפי שהוא אומר שלפי הדעה הראשונה הם אומרים שיש בזה איסור ממש, כפי שהוא אומר בסיף י"ב ואפילו בבשר צלוי יש להחמיר כיוון שיש בישול אחר צליה, או שזה רק מסביר את הדעה הראשונה, ונגיע למנהג הוא אומר שאסור להכניס למרק רק פת כיוון שיש בישול אחר אפייה. אבל בנוגע להכניס בשר צלוי בתוך המרק הרותח, אין מנהג. יש מחלוקת. הוא הביא את שתי הדעות, אבל הוא לא אומר שהמנהג שלנו הוא לאסור את זה.